שלחי אותו, תני לו ללכת למקומו, תשיבו לי הכפופות ברוח. תני לו לחלוץ את נעליו, לרוץ להשתובב עם הרוח. תני לו לשרוק ולזמר, לדלג על אבני דרך. תני לו לחיות כביש אחד, אל תתעצמי עוד כי הוא עלה. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל, בכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים ומערכות העם, ואנשי קהילות המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר, אשר חרפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל מי שנרצחו בארץ ומחוץ לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל לטורי הניצחון חתומים בלב ישראל לדור דור. זכרונו מאת חיים גורי. הלכנו עמכם בשורה ארוכה וקודרת. זכרונו אחים את ליבנו פלחה האופרת. יש צחוק ושמחה וקולות חוגים מעברנו, ואנחנו איננו רואים ופרחים עצובים על קברנו. זכרונו אחים וראים, כי נפלנו בשם החיים. מגש הכסף מאת נתן אלתרמן. והארץ תשקוט, אין שמיים עודמת, תעמעם לאיתה על גבולות השנים, ואומה תעמוד קרועת לב אך נושמת, לקבל את הנס האחד אין שני. היא לטקס תיקון, תקום למול השר, ועמדה למולם אותה חג ואימה. אז מנגד יצאו נערה ונער, ואת את יצעדו הם אל מול האומה. אז תשאל האומה שטופת דמע וקסם ואמרה, מי אתם? והשניים שוקטים יענו לה, אנחנו מגש הכסף שעליו ניתנה מדינת היהודים. כך יאמרו ונפלו לרגלה, עוטפי צל והשאר יסופר בתולדות ישראל. Thank you.
כוכבים בשמיים תופסים הצבע שלך בעיניים רציתי לשיר לך לומר לכבר שלום רציתי שנייה אחת תוך קינה דוד. ויקונן דוד את הקינה הזאת על שאול ועל יונתן בנו. ויאמר, ללמד בני יהודה קשת, הנה כתובה על ספר הישר. הצבי ישראל על במותיך החלל, איך נפלו גיבורים. צחי מלכה גרינברג, בן שושנה ואלי מלכה, נולד ביום א' בשבט תשל"ט, ה-28 לראשון 1979, בקריית שמונה. שמלאו לו 4 שנים, עבר למטולה עם אמו. ילד פעלתן, חברותי וחרוץ מאוד. צחי למד בבית הספר היסודי הממלכתי הנדיב במטולה. מבחינה חברתית היה צחי מספר אחת, תמיד במרכז העניינים. מקובל מאוד ואהוב על כולם. את לימודיו התיכוניים עשה צחי בבית הספר התיכון הר וגיא. צחי אהב לטייל בחיק הטבע, ויותר מכל אהב לבלות עם חבריו. באוגוסט 1997 התגייס צחי לצה"ל, לחיל התחזוקה. בשנתיים הראשונות לשירותו שימש צחי כקשרו האישי של מפקד חטיבה ברמת הגולן. צחי היה חייל מעולה ומסור מאוד לתפקידו. כשסיים מפקד החטיבה את תפקידו ברמת הגולן, ביקש צחי להמשיך לשרת לצפון שכל כך אהב. צחי עבר לשרת בחטיבת גיבור, כקשרו האישי של מפקד החטיבה. תפקיד זה היה כרוך בפעילות יומיומית בגזרות המסוכנות ביותר בלבנון. לצחי נותרה עוד 30 שנה עד לשחרורו מצה"ל. ביום שני, כ"ד בשבט, תש"ס, ה-31 לראשון 2000, 3 ימים לאחר שמלאו לו 21 שנים, נפל צחי בקרב בלבנון. הדבר אירע בעת ששהה בעמדת תצפית במוצב גלגלית שבדרום לבנון, קילומטרים ספורים ממטולה. פגע בעמדת טיל שנורה על ידי החיזבאללה. צחי נהרג ואימו קצין הקשר. צחי נטמן בחלקה הצבאית של בית העלמין במטולה. לאחר נפילתו הוא עלה לדרגת סמל ראשון. יוצרים רבים חוזרים לסיפור האובדן האישי בשיריהם. המנגינות והמילים מנציחות חללים. כזה הוא השיר, מכתב קטן של דני רובס.
השיר נכתב לזכר אחיו הצעיר יואב, שנפטר ממחלת הסרטן בגיל 21 בזמן שירותו הצבאי. השיר מבוסס על מכתב שמצא זמר בתיקו של יואב לאחר מותו, והיה מיועד בעצם לחברתו. את השיר תבצע נועה אושרת, תלמידת י"א בבית הספר.